שהגענו למקום הנכון? סליחה, גבירותיי. אני מחפש את הארכיון הלאומי. כאן זה הספרייה? זה כאן, זה כאן. וכולכן בתור לספרנית? מה פתאום, אני באתי לאסוף חבילה מהדואר. פה זה גם הדואר? וגם משרד התחבורה הראשי. וגם משרד רואי חשבון. תלוי באיזה שעה ביום אתה מגיע. זה ממש מוזר. כן, חוסכים בכוח אדם. משרד הבריאות הוא גם משרד התחבורה. ושר התחבורה הוא גם שר החוץ. חסכוני, נכון? מרתק, מרתק. אולי תוכלו לעזור לי. שמי פרופסור פרומשטיין, ואני הגעתי מלונדון על מנת לחקור מחזות זמר עבריים. רגע, אתה חוקר מחזות זמר ישראליים? מדויק. אומייגאד, באמת קראתי בהורוסקופ שאפגוש מישהו מיוחד היום. ושנסיעה לחול עומדת על הפרק. במה אוכל לעזור? אני זקוק לקצת עזרה במחקר, כמובן אם תוכלי. תראה, אני לא חוקרת או משהו כזה, אבל תמיד חלמתי לנסוע רחוק, להכיר מקומות חדשים, לגור באיזה ארמון בלונדון, להפסיק להיות תקועה פה כל החיים. מצוין, מצוין. קצת עזרה לא תזיק לי במחקר, ובמיוחד מישראלית מקומית כמוך. אבל יש איזה תנאי קטן. אני זקוק לקביעות. התחייבות לעזוב את הארץ לתמיד. לונדון ממש תתאים לבחורה שפתנית כמוך. לתמיד? לתמיד. אני מצטערת, חבר'ה, לונדון מדהימה, אבל החיים שלי כאן. זה לא בשבילי. בארמון הן השמה אני מתרוצצת, וסביב רוב הדר ותפארת נוצצת, ושרים ופחות ולשכה ומועצת, והכל מדברים בעברית כה נמלצת, אני מתפוצצת. זה יפה ונעים ונחמד, אך אני לא אחזיק מעמד. בוא, חסר לי, חסר לי דבר מה, אבל מה לא אדע בדיוק. חסרה לי פה קצת מהומה, עם קולות וריחות שבשוק. וחסר לי אשן הקיריים, וצריכות השכנות בין ארבעים, וצלצול הגיגית והדלי. לאחר זה לא כלום, אבל לי, לי חסר גם של מים בעלי. להוריד על ראשו נעלי, כי הכל פה יפה ונחמד האלי, אך זה לא בשבילי, זה לא בשבילי. מסביב מתהלכים במצנף ומגבעת, משתחווים וקדים בנימוס על כל צעד, והכל מסודר וחתום בטבעת, ועובר חתימות מנבעת אל ועד. אני מתפקעת. זה יפה ונעים ונחמד, אך אני לא אחזיק מעמד. כי חסר לי, חסר לי דבר מה, אבל מה לא אדע בדיוק. חסרות לי מחוץ לחוכמה השטויות המתוקות כצימוק. חסרים לי החומץ, המלח, החרדל המדבלים את המלך. וחסר לי הטל המציץ מרקרק של טלטן וחמצי, הוא יחסר לי של מים בעלי. הפושע הזה הפלילי, כי הכל פה יפה ונחמד האלי, אך זה לא בשבילי, זה לא בשבילי. אוי, החוצה, החוצה, הנפש נחשפת אל השום, הבצל והצנון והלפת. אך נדמה לו יכולתי, הייתי חוטפת, אם עדי את המלך הזה לתוספת. אני מטורפת. שנכנסתי ראיתי מיד שאני לא אחזיק מעמד. כי חסר לי, חסר לי דבר מה, אבל מה לא אדע בדיוק. לא תמיד העיקר החוכמה, גם השטות מחפשת סיפור. הלב שום דבר לא עוזר לו, אם חסר לו דבר מה, זה חסר לו. גם כשמלך כזה חכלילי משגע כמעט את כולי, הוא
חסר לי שלמי בעלי. בתור מלך פרטי לא כללי, כי הכל פה יפה ונחמד האלי, אך זה לא בשבילי, זה לא בשבילי,